אוקיי, משה, בוא נחזור קצת קדימה, אחרי שקטעתי אותך. לאן נעלמת בשנים האחרונות? מה אתה עושה? אז בוא תשמע, הפלוס היחידי שלי, שאני חושב שזה הפלוס היחידי, שאני גדלתי בקיבוץ, ואני למדתי מה זה מוסר, מה זה איכויות, מה זה חברות, מה זה נתינה, מה זה לא להישבר פה ושם, לא להיכנס לכל מיני שטויות. ובשנת 97, תחילת 97, כשהעמידו בפני את האולטימטום הזה, תבחר מה הסגנון שלך. מי העמיד בפניך את האולטימטום? כל מיני אנשי רדיו ואנשי זה ואנשי פה וכל זה, רצו לדעת, אמרו, אתה חייב לבחור קו. שיגדירו אותך, שיגדירו אותך. מה הכוונה? אתה מזרחי? אתה אוהב ספרדי? אתה ספרדי? רוצה לשיר בספרדי? אתה רוצה לשיר שירי ישראל? אתה רוצה לשיר בסגנון יווני? אתה רוצה לזה? תחליט מה אתה, אתה לא יכול הכל. זה נורא הטריף אותי. ואז החלטתי לעשות הפסקה, ונקלטתי בחברת איתורם, וקיבלתי תפקיד, למדתי טוב טוב את העבודה, וקיבלתי תפקידים טובים, אחראיים, והייתי מנהל שם ועניינים, ונפגעתי בברך בשנת 2004, ואז התעוררתי. עמדתי חצי שנה עד שנה, וזה נמשך 8 שנים בחברת איתורם. התעוררתי, נפגעתי בברך, והחליטו כן לנתח, לא לנתח, לא לנתח, בינתיים שעון ביולוגי אני קם בשעה 6 בבוקר, ואין לי מה לעשות, ואז מוריד את הגיטרה, ומתחיל טל, האצבעות התפרקו לי כמעט, וזה, כי לא נגעתי המון שנים בגיטרה, וזה, יצא לי השיר הדרך לליבך. אמרתי, אני נכנס להקליט אותו. ואז ניגש לאולפני קיסר, רובי בן שמעון, ואמרתי לו, הנה, זה השיר, ניגנתי על גיטרה, הבאתי לו את הקסטה, שמע הכל, אמר לי, בוא אנחנו נעשה מזה שיר לא נורמלי, כי הוא גם טוב. גם כתבתי את המילים וגם את המנגן, את הלחן. ואז אמרתי לו, שמע, גיטרה ספרדית, רק סינגול למנגן, אף אחד אחר לא. אומר, אין בעיה. ואז השיר הזה יצא, ובאתי לבוס שלי, נותן לו סינגל, נותן לו סינגל, נותן זה סינגל, נותן זה. טוב, בסדר, יאללה, משה, אתה חוזר לעבודה. אמרתי, רגע, רגע, אתה לא הבנת. אני תורר לי הג'וק. וניסה לשכנע אותי, מה חסר לך פה, אוהבים אותך, אתה מנהל, אתה זה. אמרתי, יש לך רכב צמוד, יש לך מזכורת טובה, מה, יש בעיה? אמרתי, לא, לא, הכל בסדר, ממי, הכל. ואז סגרתי את זה, הוא נורא כעס עליי, נורא כעס עליי, ויצאתי החוצה. הלכתי לאשת יחסי ציבור שהמליצו לי עליה, שאני לא רוצה להגיד את השם שלה, לא אומר את השם שלה, וסיכמתי איתה איזה פעולות היא צריכה לעשות, ושאלתי אותה כמה זה עולה, ופה הייתה טעות שלי, כי הייתי כל כך התלהבתי ויצאתי מהשוק הרבה שנים. אמרתי לה, היא אמרה לי כמה זה עולה, נתתי לה כל הכסף מראש במזומן. מה היא עשתה? רק דואר. רק שלחה את התקליטים לתחנות, ויש תחנות שאתה שולח למשל לרשות השידור, אתה שם בקריה, משלוח אחד של, לא, משלוח אחד של קרטון, זה מתפזר בדואר הפנימי לכל האורחים. זה לא כמו שהיום זה אינטרנט. הכל היה בסינגלים, הולך לרשת ב', לרשת א', לרשת ג', לרוממה, לכולם זה הולך במכה, לא צריך להשקיע, כולו השקיע 200 ומשהו שקל, שתבין דואר, לכל אלה, גלי צהל, בעניינים, לרדיו האזורים. ושזה נודע לי, אז השיר כבר לא היה עם ביצים, לא היה דומיננטי. זה פספוס, מכיוון שאמרו לי אנשים, בואו נשיר הזה, ירקדו אותו בכל מועדון. כל לקה שתנגן, או כל תקליטה שנגן, ירקידו את האנשים השיר הזה. זה שיר חם ושיר טוב. הדרך לליבך, גם כן ביוטיוב. כולם ביוטיוב. אתה מבין? וזה נורא כאב לי, ואני גם התלהבתי ופתחתי בבית הצנחן יום אחד בשבוע, יין וגבינות חופשי כמו במועדוני היקב, ושרתי שירי ארץ ישראל והכל. אבל מתי עשיתי את זה? שבוע לפני חול המועד עם כל החגים, וחטפתי מכה בראש. כל הפרסום ששמתי, כל הפלקטים, כל העיתונות, כל מה שעשיתי, הלך פרש, למה המועדון, שמכין כמעט 300, כן, בבית החייל, כן. בעולם, בקושי היו 30 איש. ועשיתי סיור בתל אביב, כולם אותו דבר, כי כולם בחופשה. אתה מבין? וזהו, מה נגיד לך? ואני, מה שאני רוצה להגיד פה ולהגיש, אני גם יכול לעשות דברים אחרים. אני לא רוצה לדבר על מה קורה לאומנים שנופלים, יורדים הפופולריות ומגיעים למצב כזה שאין להם הכנסות בשביל קיים עצמם. איך שאני רואה אותם בכל מיני מקומות, כואב לי הלב. אם זה שיקורים, אם זה מסוממים, הם מיואשים, הם דוקאים, וכואב לי הלב. מה שאצלי טוב, החינוך שקיבלתי בקיבוץ, נותן לי להתמודד גם עם דברים אחרים, לא רק עם מוזיקה.
אתה מבין? לרצות לעשות את זה. וזהו, ואכלתי אותה, ובשנים האחרונות, אני התעסקתי בביטחון ברמה מאוד גבוהה, עם המון קורסים, עם המון זה, ועמדתי לקבל דרגה מאוד מאוד בכירה, ונפגעתי בכתף שמאל, התחלה אני הכתף שמאל, ואני כאילו חופשת מחלה, צריך לעבור ניתוח חוזר, הניתוח לא הצליח כל כך. ולאחרונה הקלטת שיר חדש. שיר חדש, לפי דעתי הוא יפה יפה. ירושלים. ירושלים. שיר יפה יפה. כתב את המילים משה. משה חלימי, והלחן של ידידי היקר שלא ראיתי אותו המון שנים ונודע לי שהוא נפטר. את הלחן כתב חיים אגמון. ופיני שפיגלר עשה את העיבוד. תראה לנו את העטיפה, אם כבר אתה... הנה ירושלים. זה שיר שמתאים לכולם. זה לא רק לדתיים ולא רק ללא לדתיים. זה שיר שמתאים לכל אוזן. אפילו לא ליהודים, לא רק ליהודים. ועוד איזו שאלה בקשר לתקשורת. בכל מיני תוכניות שמדברים על מוזיקה ישראלית, תמיד משום מה שוכחים אותך. איך אתה מסביר את העניין הזה? הרי היית בולט ודומיננטי בזמנו. אני אגיד לך את האמת, לא מבין את זה, לא יודע למה, לא יודע מי, לא יודע מה. יכול מאוד להיות, שיש כל כך הרבה כישרונות במדינה הזאת, וכל כך הרבה חבר'ה צעירים, תראה מה הוא הולך בטלוויזיות, הכוכב הבא, הכוכב עכשיו, אקס פקטור, כל מיני דברים כאלה, ומאחורי כל כאלה עומדים יחצנים ויחצניות וכל מיני דברים כאלה שדוחפים ודוחפות ולא יודע מה. לא יודעים את הסף, לא יודע. כן, לא, אבל אני מדבר על תוכניות נוסטלגיה שעוסקות בכוכבים מהתקופה שלך. לא מדבר על עכשיו. לא מבין. לא מבין. אני מתפלא. אני לא יודע למה. אני לא יודע מדוע. אני לא... שאני מנסה להריץ את הקסטה, את הסרט שלי בראש אחורה, אני לא מוצא... שעשיתי משהו לא נכון, או שאמרתי משהו לא נכון, או שפגעתי במישהו, או שלא השתתפתי במערכת מסוימת שהייתי צריך להשתתף ואמרתי בדקה 90, לא מוצא סיבה. לא מוצא סיבה. יכול להיות שזאת מחריות, גם לגבי המוזיקה הקודמת. לא יודע. אוקיי, והיום אתה מופיע עוד לפעמים? מדי פעם? היום, עד שאני לא גומר עם הבעיה שלי של הכתף, של הניתוח החוזר, שאני אוכל להיות חופשי, כי יש לי בעיה עם תנועה וזה. אני בינתיים, לא, אני, יש לי את הקצבה של ביטוח לאומי, יש לי את ה... הבנו. את הפירורים של אקום, את הפירורים של... הבנו. בוא תראה לי קצת את התקליטונים שלך, התקליטים שלך, בהם השתתפת. הנה, זה השיר הראשון צילמת, נכון? בוא תקרב אליי, אבל. כן. צולם. צולם. זה עם הברנשים של פיאמנטה. את שומעים את הסאונד? שומעים את הדיבור? זה הברנשים של פיאמנטה. זה עם אזולאי מיפו. הוצאתי דיסק. יש לציין שכל השירים פה לא מזרחיים. לא מזרחיים. ביתי את בוכה או צוחקת. אתה יודע איך כעסו עליי עם השיר הזה? היה גם פלסטיק. תקליט פלסטיק. שהיו נותנים עם ברכה לחג לראש השנה, שאתה שם אותו, הוא יכול, אפשר להשמיע איתו אולי 5 פעמים. זה חורט את הזה, זו יפו ילדה, זו יפו, זה שברת את הזה, ויש פה עוד מלכות החרמון גם כן, שזה עשה להם בלגן למוצי אבי ולכל הלהקת פיקוד צפון. הנה, זה בתקופה שהייתי איך קוראים לזה, במזל דגים. זה, ואז ביקשו ממני... אין בעולם, אין שיר בעולם. פופ. כן, זה של ישראל שלום גם כן. איזו רעמה. איזו רעמה הייתה לך. יא קנאי. יאללה, בוא נעבור לסינגל הבא. הנה, זה שיר. זה שיר שהקלטתי, שכמעט לא קיבל ביטוי. קרא לנו את הלוק. לא קיבל ביטוי. גוטה גוטה. גם בערוץ היוטיוב שלך, נכון? כן, גם, אתה יודע למה לא קיבל... למה זה? כי השיר הזה אני כתבתי על ה... על התקופה שהייתי מסתובב אחרי ההופעות או לא הופעות, אז הייתי מסתובב בפאבים ועושים סיבובים כמה אומנים בכל מיני פאבים, שותים בירות, צוחקים, שרים וזה, ואז האווירה של הפאבים נמצאים בגוטה גוטה. הנה, שאתה רוצה את המילים, אתה יכול לשים את המילים.
ואז ב-88 יש לציין חיים גנובים מהסרט אבא גנוב עם יהודה ברקן. אבא גנוב אחד. ואז זה מילים של אילן גולדהיר, שהוא הוגש השיר הזה, יהודה ברקן הביא לי אז, שהייתי איתו ביחסים מאוד קרובים, הביא לי את טקסט, הוא אומר לי, תשמע, הטקסט הזה חולק להמון מנחינים, בוא תנסה לכתוב משהו. בוא נראה אם זה יתפוס אותך. או יתפוס גם את החבר'ה באתרי הצילומים. מילים של אילן גולדהירש, ואז לקחתי את השיר הזה, וטיק טק טיק טק פעם פעמיים, ניגנתי קצת טיק טק, גם כן 3.5 אקורדים, טיק טק טיק טק, יצא לי הלחן הזה, שמתי על קסטה, הקלטתי את עצמי, שלחתי את זה לטבריה, איפה שמצלמים את אבא גנוב אחד, וכולם נדלקו על השיר הזה. כן, ואז, זה עלית בזמן. ואז החלטנו שלחנו זה. לעולם באהבה. זה קאנטרי בכלל. כן, זה שיר בסגנון קאנטרי, שאני מאוד אוהב לסגנון הזה, ואיבד אלי נעים, שהוא גם היה גיטריסט מעולה, הוא חי בארצות הברית, ורעייתי שתיבדל לחיים ארוכים כתבה את המילים, ולחן שלי, וחגגנו לשיר את זה, בהופעות זה הלך המון, תדע לך, המון, המון, המון. כאלה פסטיבלי הזמר. עכשיו, פסטיבלי הזמר. עכשיו שים למה כתוב פה. דרור למנצח שיר מזמור, חגיגת הזמר הישראלי, כבר הוציאו את המילה פסטיבל המזרחי. בסגנון אחדות המזרח. כן. על השן נתנו כבוד לדרורה, דרורה, האמא שלה קוראים לו, דרורה חובב, אשתו של משה חובב. לדרורה, נתנו את ה... כיבדו אותה. הנה. עוד פסטיבל. עוד פסטיבל. מה זה? זה אוסף שירים שלי, בהפקה שלי, שהוצאתי את השיר סניוריטה. אז אולי, לא אז אולי, נו. נו, ג'חרו. ראובני. ראובני, אומר לי, בוא, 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 יש לך את השיר סנוריטה, הוא על הכיפק וזה ופה ושם, בוא נוציא את הקליט יחד. יש לך שירים עוד, אז מה זה, אז זה, הבאתי לו. הוצאנו את השיר הזה. או, והנה פסטיבל הזמר והפזמון הלועזי. ויש אחד בשם דודי פטימר, שבפייסבוק אומר לי, תשמע, אני מצאתי משהו וזה, אני לא יודע אם זה אתה, לא אתה, זה מזכיר לי משהו מהקול שלך, זה, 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 אני שולח לך את זה במייל. תשמע, תגיד לי מה קורה. ואז שמעתי את השיר, קיבלתי חום, קיבלתי צמרמורת, ושלחתי לכל מי שמכותב איתי, לכל ידידיי העיקרים וזה וזה, אם למישהו יש את התקליט, או למישהו יש את זה, ופה, אני מוכן לשלב, אני מוכן פה, תעשו לי טובה, תעשו לי טובה, אני מחפש לאתר את השיר שנקרא המבול בא. Flare is on the way, ואז הביאו לי אותם, הנה תראה, מי לא היה שם? עדנה לב, משה ילל, אליזה זיקרי, פסטיבל לא עזי, גדעון גרייף, חיים ברק, הוא היחיד האלמוני, אלו פרנסיס, ילד הפלס, גדעון גרייף היה אז, צמד המזלות, ישראל שלום כמובן, אפרים קאץ, אלכסנדרה, גבי שושן, מני רלף, רומן שרון זיכרונו לברכה. הנה, זיכרונו, ג'קי ווש, מוטי פליישר, צביקה פיק. כל הכוכבי התקופה. כולם בלועזית. כוכבי הפיק בלועזית. אין בעברית. וזה שיר מדהים. זה כאילו נכתב אתמול. מה שקורה היום בעולם. משה, תודה רבה לך על הרעיון.